ועכשיו אני רוצה להזמין את מקס לחמן לספר לנו איפה אנחנו נמצאים היום בנושא ההסמכה. קודם כל להציג קצת את נושא ההסמכה, מה זה אומר ולמה אנחנו חותרים. ואנחנו גם אחרי שהוא מציג את זה, אנחנו, הוא ישמח ואנחנו נשמח לענות על שאלות ולשמוע גם את התהיות ואת המחשבות שלכם. מקס, בבקשה. וגם אחרי מקס, עדיין אין ארוחת צהריים, אנחנו עושים את האספה הכללית, אז בבקשה קצת להתאפק, האוכל מחכה. שלום. מה שאני אנסה לעשות בקיצור רב, להסביר את הנושא של ההסמכה ואת התהליכים לקראתו, ואז אני אשאיר את זה לשאלות, ואם אני אדע לתת תשובות, אני אתן תשובה. אני רוצה להזכיר שהסתדרה הוקם ביולי 2009, לפני 3 שנים, והסתדרה מיד אמר שהוא שואף להוביל הקמה של קהילה מקצועית של העוסקים בתחום השיקום הפסיכיאטרי, ולתת במה להעשרה ולדיונים מקצועיים בתחום. הנושא של ההסמכה או הצורך וליצור איזה סוג של הסמכה לתחום של השיקום הפסיכיאטרי עלה די מוקדם. האם יש איזשהו צורך ללכת לכיוון של לבנות איזשהו הסמכה ספציפית לתחום של השיקום הפסיכיאטרי או לא, והייתה הרבה התייעצות. מההתייעצות הזאת התחיל תהליך יחסית מואץ שאנחנו ממש, לדעתי, ואתם תראו את זה בפי הדיווח, אנחנו מתקרבים להכרעות חשובים בתחום. אני רוצה להסביר שההסמכה היא לא בנייה של מקצוע. יש הבדל בין בנייה של מקצוע והסמכה. יכול להיות שההסמכה הוא שלב ביניים, אבל אנחנו חושבים, וזה נאמר גם קודם, לאורך גם היום הזה, שחשוב מאוד שאלה שעוסקים בתחום של השיקום, ומי שעוסק בתחום השיקום זה לא אוכלוסייה אחידה, זה אנשי מקצוע בתחומים שונים, זה אנשים לא מקצועיים, זה מתמודדים, זה משפחות, שתהיה איזושהי הסמכה שתבנה איזשהו מחנה משותף לאותם האנשים לגבי ערכים, לגבי מיומנויות, לגבי רכישת ידע ספציפי לתחום. הנושא של הסמכה עלה בדיונים שהתקיימו בין נציגים של איספרה למשרד הבריאות בשלבים מסוימים, שגם משרד הבריאות רצה לחשוב ביחד האם צריך מקצוע או מספיק הסמכה, מה ההבדל בין השניים, והייתה מספר מפגשים. המפגשים האלה בעצם הופסקו כשהייתה המעבר, שבעצם כשיחיאל פרש ובגלל עומסים התבקשנו על ידי משרד הבריאות לעשות איזושהי הפסקה בדיון הזה כדי שמשרד הבריאות יוכל להתארגן ולעסוק בנושאים משלהם, ואנחנו חיבדנו את הבקשה הזאת והייתה איזושהי הפסקה של בערך חצי שנה, ואז כשרצינו לחזור ולחדש את הדיון הזה, אנחנו נתקלנו במין עמימות מסוימת והחלטנו להתייעץ גם על בסיס שהרבה אנשים בשדה שאלו מה קורה עם ההסמכה ואמרו שהנושא הזה הוא מאוד חשוב, במיוחד לקבוצה הכי גדולה של העוסקים בשיקום, שהם האנשים הלא מקצועיים. אין לנו נתונים מדויקים, אבל צריך להבין בערך 60% מהאנשים שנמצאים במה שנקרא בתחזית של העשייה השיקומית הם אנשים לא מקצועיים.
והאנשים האלה חשוב מאוד את ההסמכה גם מבחינת הזהות המקצועית שלהם וגם מבחינת המעמד שלהם בתוך המערך השיקומי. אנחנו גם התייעצנו, יש לי ספרה ועד מייעצת של אנשים מהשטח, צרכני נותני שירות, משפחות וגם אנשים פעילים באיספרה ואנשי אקדמיה, והעלינו את השאלה הזאת אם לקדם את הנושא של ההסמכה, והייתה הסכמה כמעט כללית שצריך להמשיך. ולכן מה שעשינו, עשינו הרבה בעזרה של איילה, איילה פה, נכון? איילה, עשינו מין סקירה של מה שקיים מבחינת הסמכה בעולם, במיוחד בארצות הברית ובקנדה, והתחלנו לשאול את השאלה אם אנחנו צריכים לבנות תהליך של הסמכה מנותק ממה שכבר קיים, או אנחנו יכולים להתבסס על מה שהיה. ולמדנו על ההסמכה של יוספרה בארצות הברית ובקנדה, ושבע התחומים שכלולים בתוך ההסמכה. תרגמנו המון חומרים, ובאיזשהו שלב הקמנו איזושהי קבוצת עבודה על הנושא, שהמליץ בעצם לעסוק בתחום של הסמכה בשני מישורים. מישור אחד במישור הארגוני והמנהלי, כדי לבדוק איך היה אפשר לבנות תהליך של הסמכה, שבעצם הוא בנוי על לקבוע את התנאים בעצם שהאדם יכול לבוא ולהגיד, אני הייתי רוצה לעשות מבחן של הסמכה כדי לקבל את ההסמכה, איזה תנאים, כמו ניסיון בעבודה, איזשהו הכשרות קודמות, איזשהו רקע מקצועי וכו' וכו', ואת המבחן עצמו, שהוא בעצם מקנה לאנשים את ההסמכה. אז הקבוצה אחת, והיא עדיין עובדת, ניסה לראות איך טכנית אפשר להתארגן כדי לבנות מנגנון של הסמכה, וקבוצה אחר עסק בתחום המקצועי עצמו. שלחנו את ההסמכה שקיימת ביוספרה, תרגמנו את התחומים ושלחנו למומחים, אם אני לא טועה, 12-13 מומחים שונים, וביקשנו תגובות לגבי האם ההסמכה הזאת היא יכולה לעבוד כבסיס להסמכה במסגרת שלנו, מה צריך להוסיף, מה צריך להוריד, מה צריך לשנות. ואנשים הגיבו ונתנו הערות. אנחנו כרגע בשלב הזה שאנחנו אספנו את ההערות ואנחנו הולכים לעשות בעצם סוג של, ראינו שאחוז מאוד ניכר של ההסמכה, איך שזה בנוי בארצות הברית ובקנדה, די מתאים לנו, הוא לא, הוא מאוד עוסק במה שנקרא בלב של העשייה של השיקום, וצריך יהיה לשנות בערך 30% מהחומרים, כמו למשל התחום של המשפחות מאוד חסרות בהסמכה בארצות הברית או בנושאים אחרים. אנחנו כרגע בשלב שאנחנו בעצם מנסים לנסח איזושהי הצעה. את אותה הצעה אנחנו הולכים להציג מחדש בפני הפורום, ואנחנו גם הולכים לבקש מארגון הצרכנים לעיין במסמך ולתת את התגובות שלהם, וגם לגבי ארגון המשפחות. אנחנו נאסוף את ההערות ואז יהיה לנו איזשהו סוג של הסכמה לגבי איך ההסמכה צריך להיבנות, ולפחות נוכל להיות יותר מוכן במידה ונחליט כדי להתחיל
להפעיל את ההסמכה, צריך לדעת שגם במדינות אחרות ההסמכה זה דבר שהם מעדכנים, זה לא דבר סופי, זה דבר שאפשר לשנות, אפשר תמיד, זה יוצר איזשהו בסיס לשיח ולשינויים. הרצון שלנו הוא בכל שלב, ועוד דיברתי על זה עם רוני תודאי במשרד הבריאות שבוע שעבר, לחזור ולדון איתם ולשתף, לחזור לאיזשהו שיח ביחד ולנסות לקדם את זה כפרויקט משותף. אני רוצה גם לומר שבכל השלב הזה היינו הרבה במגע עם יוספרה והיא בעצם קבוצה בינלאומית שעוסק בשיקום פסיכיאטרי, ואנחנו, זה לא ספציפי, מחובר לנושא של ההסמכה, אבל אני חושב שהוא כן קשור. יוספרה עומד לחתום אוטוטו על הסכם של שיתוף פעולה עם יוספרה ארצות הברית ויוספרה קנדה, ויש עוד ארגונים אחרים בעולם שמתעניינים להיכנס להסכם השיתוף פעולה. אני חושב שזה דבר מאוד חשוב, אנחנו יצרנו קשרים מאוד טובים עם האנשים בארגונים, ויש לנו הרבה בסיס לשתף פעולה וגם לתרום להם והם לתרום לנו. אנחנו עד עכשיו מאוד נעזרנו בהרבה אנשי מקצוע בעולם, והרבה דברים שאנחנו מדברים כאן. זה בערך מה שרציתי לעדכן, זאת אומרת שהעבודה היא ממשיכה. אנחנו רואים את ההסמכה כדבר מאוד חשוב, ואני מקווה שנוכל מהר מאוד להגיע למצב שאנחנו צריך להחליט מתי אנחנו מתחילים את ההסמכה ומי יהיה שותף לתהליך. זהו, שאלות. כן. המיקרופון, איפה מסתובב? אוקיי, אני רינה מעמותת דרור, מרעננה, למי שלא מכיר אותנו. ומה שאני רוצה לשאול, ההיעדרות של משרד הבריאות המאוד מאוד רועמת כאן, ומה שאתה אומר על ההסמכה, איך זה יכול להיות ביחד כאשר כולנו ספקי שירותים של משרד הבריאות, ונראה לי שאין ספק שלא נוכל לקדם את הדברים ביחד אם לא יהיה פה שיתוף של משרד הבריאות, אז איך זה הולך לעבוד? האם יכול להיות מצב שיוספרה תעשה משהו שאין לו שיתוף של משרד הבריאות, ואיך גם מתקשר עם בית ספר לשיקום, האם זה גם מתקשר עם הנושא של הסמכה? כן, אז בואו נאסוף כמה שאלות ואני אנסה לענות. שאלה גם לגבי ההסמכה, אם היא תהיה פרטנית, זאת אומרת, היא תהיה משהו אחיד לכל מי שעוסק בשיקום, או שזה יהיה משהו שגם מיועד למדריכים, מטפלים, פסיכיאטרים, אם תהיה הפרדה, שיהיה משהו פרטני בנושא הזה? אפרת מעמותת לשמה, האם התייחסתם לנושא של הסמכת עמיתים, הסמכת מתמודד, שיעזור בשיקום והחלמה של מתמודדים אחרים, והתנאים וכולי, בהתאם לניסיון שעומד לפני מתמודדים והכל? אני אענה לשאלות האלה, כי הזיכרון שלי לא... אני אנסה לענות. אני אלך הנושא של הסמכה של עמיתים, אנחנו לא עוסקים. זאת אומרת, כל אדם שהוא צרכן נותן שירות ועמית מומחה ירצה לעשות הסמכה בשיקום פסיכיאטרי, הוא מוזמן לעשות אותו. אם יש הסמכה של עמיתים, זה בארגונים של עמיתים בדרך כלל בעולם, והם עוסקים בבנייה של הסמכות. לגבי השאלה, בעצם ההסמכה תהיה אחידה לכל מי שיהיה
יגיש למבחן, ולא משנה אם הוא מדריך, איש מקצוע, חונך, או המבחן של הסמכה תהיה על דברים מאוד בסיסיים, שאנחנו חושבים שכל אדם צריך לדעת, וצריך לדעת להתייחס. אוקיי, לגבי השאלות של רינה. אני עוד פעם אני אומר, השאיפה שלנו היא ככל שאפשר לקדם את הנושא הזה בשיתוף פעולה עם משרד הבריאות. ההיסטוריה, נגיד בארצות הברית ובקנדה, הוא שהם עבדו לגמרי באופן עצמאי, ואחר כך הממסד התחבר לתהליך. אני לא חושב שההסמכה, וזה הנושא שהאם אנחנו צריכים בכלל ארגון מקצועי, האם מספיק לנו שמשרד הבריאות, האם משרד הבריאות הוא ארגון מקצועי או שהוא, יש לו סמכויות אחרות. מה אנחנו רוצים, ואני מזמין את כל מי שיש לו דעה לזה לקחת חלק בדיון הזה. אני אישית חושב שיש מקום לארגון מקצועי, וכמו שסילביה אמרה בבוקר, שיכול לחזק את, את העמדה של הצוות של השיקום ממשרד הבריאות. משרד הבריאות הוא ארגון מאוד גדול, השיקום הוא רק חלק ממנו, ואנחנו כארגון מקצועי יכולים להיות שותפים להרבה דברים, במיוחד באתגרים שיש לנו, ולחזק אותם בדברים האלה. הנושא של ההסמכה הוא קריטי מבחינה זו, מכיוון שהוא נותן, וכמו להרבה תחומים שהם מקצועות ותחומים שהם לא מקצועות, נותן איזושהי זהות וגם פורמליות לגבי התחום הפעילות של האנשים. אם תשאלי אותי, אני לא חושב שזה עניין של בית ספר לשיקום לעסוק בהסמכה. התחום של בית ספר לשיקום הוא לתת הכשרה או הכשרות שיאפשר לאנשים לעבור את ההסמכה, זה דעתי. אני מניח שברגע שתהיה הסמכה תהיה הצעות של הכשרות, ואני בהחלט חושב שיש לזה מקום בבית ספר לשיקום, או על ידי הקורסים הקיימים או על ידי קורסים אחרים, להיות חלק מהתהליך עצמו. אבל הסמכה לא ניתן על ידי בית ספר לשיקום לדעתי, הוא על ידי גוף מקצועי בלתי תלוי. עוד שאלה, כן. רמת החזון. אמרתי. אדם ללא הסמכה לא יוכל לעבוד במסגרות של שיקום ובריאות נפש? החזון, את שואלת, אם זה החזון, תראי, אני לא חושב שמספר הוא תהיה דרך ההסמכה, הוא זה שיקבע מי יכול לעבוד במסגרות השיקומיות. זה הסמכות של משרד הבריאות לקבוע. אנחנו בהחלט מקווים, תוך כדי עבודה משותפת עם משרד הבריאות, שההסמכה תהיה אולי פעם חלק מהנועלים, שבנועלים של משרד הבריאות תהיה דרישה שאנשים שעובדים בשירותי השיקום, יהיה להם הסמכה ושיקום, כמו שזה קורה בפעילויות אחרות במשרדי ממשלה. אבל אנחנו עוד לא שם, ואנחנו לא קובעים מי כן עובד ומי לא עובד בשירותי שיקום, זה הסמכות של משרד הבריאות. אנחנו לא כותבים את הנועלים של משרד הבריאות. משרד הביטחון. אנחנו יכולים להשפיע, אבל לא לקבוע. אוקיי, תודה.